שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי העניין של יציבות בתפיסת המחשבה. מה זאת אומרת? בן אדם שואל, הוא לא מצליח להגיע ליציבות במחשבה שלו. מה זאת אומרת לא מצליח להגיע ליציבות במחשבה? הכוונה שהוא כל פעם משנה את מחשבתו. פעם הוא חושב שדבר מסוים זה טוב, פעם הוא חושב שדבר מסוים זה רע, פעם הוא בטוח שצריך ללכת בדרך אחת, פעם הוא בטוח שצריך ללכת בדרך אחרת, והוא לא מצליח להגיע ליציבות במחשבה שלו. כל הזמן הדעה שלו משתנה. והשאלה היא, זה מה לעשות? אז לפני שאני אסביר מה לעשות, קודם כל אני רוצה להגיד שבן אדם שהוא לא יציב במחשבתו זה דבר טוב. למה זה דבר טוב? כי אם אתה לא יציב במחשבתך, ואתה כל הזמן משנה את הדעה שלך, זה אומר שאתה מחפש את האמת. יש שני אנשים בעולם שיכולים להיות יציבים בדעה שלהם. אחד, זה מישהו שהוא משוגע, שהוא אף פעם, הוא כל כך מטומטם, שהוא אף פעם לא מבין שהוא טועה, ולכן נדמה לו שהוא צודק. והשני שיציב תמיד במחשבה שלו, זה מישהו שהגיע לאמת האמיתית. כשבן אדם ממש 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 חכם, והוא ממש ממש ברור לו כל דבר, אלא הוא יציב במחשבה שלו, למה? כי הוא כבר הגיע לתכלית הסופית, לאמת האמיתית. אבל רוב בני האדם בעולם, דהיינו 99%, אם לא 100% בני האדם בעולם, ברובם הם יציבים במחשבה שלהם. והסיבה שרוב בני האדם בעולם יציבים במחשבה שלהם, רובם, זה לא בגלל שהם חכמים גדולים שהגיעו לאמת, אלא בגלל שהם שקרנים גדולים ופחדנים גדולים שמפחדים לפחד ולהיכנס לספקות על מה שהם יודעים. כי האדם מאוד לא אוהב להיכנס לספקות, וכי זה לא נעים לחיות בספק. ואם בן אדם לא מפחד ואומר אני מחפש את האמת בכל מחיר, אז כל דבר ודבר הוא תמיד ישאל, אולי ההפך זה נכון, ואולי אני טועה, ואולי השכל שלי מטעה אותי, ואולי כל ההוכחות הלוגיות והחוכמולוגיות שלי אולי בכלל לא נכונות. בן אדם כל הזמן ישאל את עצמו, ואז הוא כל הזמן ישנה את הדעה שלו, עד שבסוף הוא יגיע לאיזה אמת כלשהי. יכול להיות שהוא לא יגיע גם כן, אבל לפחות הוא ישאל, לפחות הוא מנסה. אבל רוב האנשים בעולם פשוט מפחדים לשאול שאלות, מסיבות כאלה ואחרות, בגלל דמיונות שיש להם בראש, שאולי אם הם ישאלו שאלות אולי יקרה להם איזה משהו רע. והדבר הזה גורם לכך שרוב האנשים בעולם נמצאים ביציבות, לימדו אותם איזה משהו, ובדרך כלל רוב האנשים בעולם נשארים עם, עם האמונות שלהם. עכשיו, גם אם מישהו כבר משנה את האמונה שלו, גם הוא בדרך כלל הוא לא משנה אותו בשורש. זאת אומרת, הוא אם נגיד פעם הוא חשב ככה, עכשיו הוא חושב אחרת, פעם הוא חושב ככה אחרת, אבל בשורש, בפנימי, כל בני האדם בעולם ב-100% נשארים אותו דבר. מהיום שהם נולדים, עד היום שהם מתים, יש הנחות יסוד מסוימות שבן אדם אף פעם לא משנה אותם. לדוגמה, נגיד תפיסת המציאות, נגיד שבן אדם מסתכל ימינה ושמאלה, הוא מניח שזה שני מקומות שונים. למה? כי ככה הרגיל אותו לחשוב, לא יצויר שם מלמדים אותו משהו אחר. נכון שגם יש כאן קשיי תפיסה אנושית, אבל בעיקרון יש דברים בסיסיים. נגיד שהעולם קיים, כמה בני אדם בחייהם שינו את דעתם והגיעו למסקנה שהעולם לא קיים? בודדים, מתי מעט, וגם אלה שהגיעו לזה, כמה באמת הבינו את זה, וכמה באמת יישמו את זה, וכמה באמת חברו את זה? מי יודע? אבל הראינו שיש הנחות יסוד מסוימות שאף אחד לא משנה דעתו עליהם. והסיבה שאנשים לא משנים את דעתם, זה לא בגלל שהם חכמים גדולים, אלא בגלל שהם טיפשים גדולים, והם פשוט מפחדים לשאול שאלות, ומפחדים לשנות את דעתם. מה שאני בעצם בא לומר, שבן אדם שאין לו יציבות מחשבתית, זה סימן טוב. כי יש כאלה שאומרים, אין לך יציבות מחשבתית, כבר תהיה בטוח בעצמך, תהיה בטוח בעצמך, למה אתה לא משנה דעתך? אבל אם אתה משנה דעתך כל הזמן, זה סימן שאתה לומד. זה סימן שאתה לומד. עכשיו, נכון שרצוי שלא תחזור על טעויות. זאת אומרת, אם אתה חושב איזה משהו, ואתה משנה דעתך, לפחות שיהיה איזה סיבה מוצדקת. כאילו, תוודא ב-100% שהדבר הקודם לא נכון. עכשיו, ובכל מקרה, עדיף שכל הזמן תשנה את דעתך, ואולי תגיע למשהו נכון, מאשר שתהיה תקוע בזה שקר ותתקע איתו לנצח. זאת אומרת, עדיף כל יום לנסות צורת חשיבה אחרת, ובסוף להגיע לאיזה משהו אמיתי, מאשר לקחת איזה שקר ולהתקע בו עד הסוף, כי אתה מפחד כל הזמן לנסות, כי לא נוח לך לנסות כל הזמן. זאת אומרת, שהחוסר יציבות המחשבתית שיש לאדם בחיים זה דווקא טוב, כי הדבר הזה כל הזמן מפתח אותו ונותן לו רעיונות חדשים ודברים חדשים. וגם אם האדם חוזר על עצמו כביכול, זאת אומרת, גם אם הוא אומר, כן, אבל תראה, אני כל פעם חוזר על עצמי, כי פעם חשבתי ככה, אחר כך אני חושב ההפך, אחר כך אני עוד פעם חושב את מה שחשבתי קודם. אז מה זה עזר לי? הרי בכל מקרה אני עובר בין אותם דעות כל הזמן. זה לא נכון, כי המחשבה הזאת לא נכונה, כי אתה אף פעם לא חוזר לאותה נקודה בדיוק. זאת אומרת, אם פעם חשבת נגיד שהמציאות טובה, ועכשיו אתה חושב שהמציאות רעה, ואחר כך אתה חושב עוד פעם שהמציאות טובה, המחשבה שהמציאות טובה, בפעם השנייה שאתה חושב אותה, היא לא זהה
לפעם הראשונה שחשבת שהמציאות טובה, כי עכשיו אתה כבר מסתכל על הדברים בפרספקטיבה אחרת. זאת אומרת, אתה אף פעם לא חוזר לאותו מקום. וככל שבן אדם משנה את עצמו יותר, בסוף הוא מגיע לנקודה הפנימית ביותר, ששם כבר אין שינויים, ששם נקודת היציבות. ובעצם השאלה הייתה, אז בעצם מה שאמרנו, זה בן אדם צריך לדעת שאם הוא כל הזמן משנה את מחשבתו והוא לא מצליח להגיע ליציבות, קודם כל זה יותר טוב מאשר להיות יציב. כי היציבות ב-100% או ב-99% במקרים היא בכלל שקרית, היא סתם טמטום, כמו המשוגע שהוא משוגע והוא יציב בשיגעון שלו. הוא משוגע והוא נשאר משוגע, ככה הוא. ככה שיציבות זה לא דבר כל כך טוב. ועכשיו נסביר איך בכל זאת להגיע ליציבות טובה, איך להגיע ליציבות שנובעת מתוך, כמובן, המילה אמת. הדבר היחיד בעולם שהוא יציב, זאת האמת. אין בעולם שום דבר יציב מלבד האמת. שקר אפשר לשנות, אפשר לקחת צבע מסוים ולשקר, להגיד שהוא, נגיד אפשר לקחת את הצבע הירוק ולשקר, אפשר להגיד שהוא אדום, אפשר להגיד שהוא כחול, אפשר להגיד שהוא צהוב, אפשר להגיד מה שרוצים, כל פעם מחלף, אפשר להחליף וזה תמיד יישאר שקר. אבל האמת היא שזה ירוק, וזה תמיד יישאר ירוק. הרעיון הוא שהאמת היא תמיד קיימת, האמת היא לא תלויה בשכל שלך, היא לא תלויה בהבנה של הבן אדם, היא לא תלויה במה שהאדם יודע, היא לא תלויה במה שהאדם חושב, שאדם יכול עד מחר לצעוק, אין עולם. לא יזוך, יש עולם. האדם עד מחר יכול לצעוק מה שבא לו בראש. האמת לא תשתנה, אתה יכול אתה לא להאמין בה, אבל האמת היא קבועה. מה שבעצם זה בא לומר, שהסיבה שאין לאדם יציבות במחשבה שלו, זה בגלל שהוא רחוק מהאמת. מי שרוצה להגיע ליציבות מחשבתית, מי שרוצה להגיע לשקט נפשי שבו הוא פעם אחת ולתמיד מבין את הדברים ונשאר איתם, הוא חייב להגיע לנקודת אמת. מה זה נקודת אמת? זה נקודה שבה אי אפשר לשאול אולי אני טועה. זאת אומרת, כל זמן שאתה הגעת למחשבה כלשהי שאתה יכול לשאול את עצמך אולי אני טועה, אתה תמיד תמשיך לשאול את עצמך אולי אני טועה. בתוכך הלב שלך יציק לך ותמיד יגיד לך אולי אתה טועה. כל זמן שלא הגעת לטוב המוחלט, אתה תמיד תחפש אולי יש משהו יותר טוב. הדרך לדעת, הדרך של האדם לדעת שהוא לא הגיע לטוב המוחלט, זה שהוא כל הזמן מחפש משהו יותר טוב. הדרך של האדם לדעת שהוא לא הגיע אל האמת המוחלטת, זה שהוא כל הזמן מחפש את האמת. ביום שתמצא את האמת המוחלטת, תפסיק לחפש את האמת. האמת לא תעניין אותך יותר. למה? כי כבר הגעת לאמת. כל זמן שאתה מחפש את האמת, מה האמת? זה ככה או ככה, זה ככה או ככה, זה ככה או ככה, זה סימן שלא הגעת לאמת. והראינו שהספקות שיש לאדם הם טובים, כי זה בעצם אינדיקציה עבור האדם להבין שהוא צריך להתפתח ולחפש את האמת. כי עדיף לך שיהיה לך ספקות בדרכך, ושתבין שאתה טועה, ושתבין שעוד לא הגעת לשלמות, ושתתקדם מאשר שתתקע באיזה שקר, כי הטיפש הוא פשוט תקוע בשקר שלו. אבל החכם יש לו כל הזמן ספקות, ואני אגיד יותר מזה, וכל דבר ודבר שבן אדם יגיע אליו, תמיד יהיה לו עוד ספק, ועוד ספק, כי תמיד אפשר לשאול, ואולי זה לא נכון, ואולי זה לא נכון, ואולי ההפך נכון, ואולי ההפך נכון. אבל מי שיעשה את זה מספיק פעמים ומספיק פעמים לשאול את עצמו, רגע, אולי ההפך נכון, ואולי ההפך נכון, ואולי ההפך נכון, ומי אמר שכך, אולי ההפך, ואולי ככה, ואולי ההפך, מי שעשה את זה מספיק פעמים, בסוף הוא יגיע לדבר שנקרא מחויב המציאות. הוא יגיע לשכל מסוים שבו הוא לא יוכל לשאול אולי ההפך הוא נכון. זאת אומרת, גם אם הוא מה שרצה להגיד אולי ההפך הוא נכון, הוא יראה שאין הפך. זאת אומרת, גם ההפך של זה, זה זהה לדבר עצמו. עכשיו, מה שאני אומר, זה לא מובן בשכל. מה זאת אומרת שההפך והדבר זה אותו דבר? אבל מי שמספיק פעמים ישאל את עצמו אולי ההפך הוא נכון, ומי אמר אולי ההפך הוא נכון, מחפש את האמת עד הסוף, בסוף הוא יגיע לוודאות מוחלטת ולתפיסת חיים יציבה ומוחלטת שנובעת מהדבקות באמת. ונסכם, ספקות זה טוב כי הם מקדמים את האדם. עדיף להיות בספקות ולהתקדם אל האמת מאשר להיות ביציבות שקרית כמו כולם, דיינו, כמו כולם ביציבות שקרית זה לא טוב. עדיף כל מה לשאול שאלות עד שהם מתקדמים. ובסוף, על ידי השאלות, האדם מגיע לאמת אמיתית ונשאר לו באופן יציב. ושיהיה לכולם המשך של יום יציב באמת.